וואה, סליחה, מעלה חיוך. מה שלומך? ברוך השם, ברוך איזה כיף השם. לשמוע. אז אנחנו רוצים להתחזק ביחד איתך, הרבנית. אז אנחנו רואים כאן תופעה שלא ראינו בכל ספר בראשית. אנחנו רואים שיעקב, על אף ששמו השתנה כבר מזמן בפרשת וישלח לישראל, לא קוראים לו ישראל, רק ממש לעיתים רחוקות, כשאברהם השתנה לאברהם ונשאר אברהם. ולא רק זה, רק על יעקב נאמר ככה חד משמעית, לא יעקב יאמר עוד שמך, כי אם ישראל. אז למה יעקב, יעקב, יעקב? האור החיים הקדוש אומר, יעקב זה שם הייאוש, זה שם העיצבון. הוא כל כך התרגל, יעקב, לעקוב אחרי הנתונים המייאשים, שהוא כבר לא הצליח לצאת מהמקום הנמוך הזה. וכל השנה הזו שעברה, השנה למניינם, כל מה שעשו היה לספור. כל הזמן הזינו אותנו והבהילו אותנו במספרים. כל השנה עקבנו אחרי מספרים. מספר המאומתים, מספר המבודדים, מספר ימי הבידוד, יקוצרו, יוארכו, מספר החיסונים שכבר חוסנו, מספר לא עלינו הנפטרים. מספר זה סיפור שכבר קרה. ולכי עכשיו, תתגברי עליו, מה תעשי? ויעקב אחוז במה שקרה. כל הזמן חז"ל אומרים, חשב על יוסף והיו מאב מתחתכין. איך נתתי לו ללכת? למה זה קרה? איך לא נזהרתי? אז מה נעשה כדי שיקראו לנו ישראל? לא כל הזמן לעקוב אחרי הנתונים, אלא להיות אדם אופטימי ומקווה. כותב האור החיים הקדוש כל כך יפה, ותשוב הבחינה ההיא, היכולת להיקרא ישראל, באמצעות הכנת היום המקודש, שזה שבת. אם כל הזמן את רק עוקבת אחרי החדשות, שמעת מה אמרו, החיסון ככה, וזה, את כל הזמן חס ושלום תפלי לייאוש. והשם נותן יום אחד בשבוע שכל כולו הכנה לקראת, לא מעקב אחרי נתונים שכבר קרו. וזו ההכנה לשבת, שנאמר יגל יעקב ישמח ישראל. בהכנות לשבת חוזר סוג של תקווה, וכל כך חשובה התקווה. המדרש אומר לנו, הכל בכיווי, ומגיע היפה תואר, פרשן של המדרש, רבנו מקושטנדינה, ואומר, כי יש שש סיבות שאדם מתייאש מישועת השם. האחת, בשביל תוקף הצרות, כי לא יאמין עוד שימלט מהן. זאת אומרת, כשיש לו עלינו צרות בצרורות, גם הפרנסה, גם הבריאות, גם השידוכים, גם... ואז אדם מתחיל לספור ולהתייאש. השנית, אם הדבר המקווה הוא קשה למצוא בזמן ההוא, כמו מרפא לחולה, משהו שלא מוצאים, כמה שלא משתדלים. הסיבה השלישית לייאוש, אם הוא נשכח מלב האיש אשר עיניו תלויות בו ולא יחשוב עוד ממנו. מי שאיש שתולה את עיניה באבן הזוג שלה, והוא פתאום רחוק ומנוכר ומודאג. הרביעית, ליוקר הדבר בערכו. אני צריכה לחתן, אין לי כסף, הם דורשים כך וכך. החמישית, אם האיש אשר עליו יקווה הוא קשה לב ולא ידע רחם. התקלות בבירוקרטיות, במסמכים, במספרים. השישית, אם האיש המקווה הוא כבד עוון ופשע וחטא הרבה. איך יגאלו אותי מכל הייסורים שלי? אדם כל הזמן סופר את הדברים האלה ומתייאש, והתרופה
אומר היפה תואר, בכל פעם שאתם מרגישות, מרגישים שאתם נופלים אחור אחרי תקווה גדולה, אחרי ייאוש גדול, להגיד לי ישועתך קיוויתי השם. זה הקדוש ברוך הוא, כשאומרים את הפסוק הזה, עושה לך לייק ענק, זה ראשי תיבות לייק, לישועתך קיוויתי השם. את מחוברת למקום נכון. הייאוש הוא החולי הגדול ביותר, אומר יעקב לילדים שלו, והוא יודע מצוין על מה הוא מדבר. אנחנו חייבים להיות עם ישראל, להפסיק לעקוב, והיה העקב למישור והרכסים לבקעה, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יישר הכל לעם ישראל וישמח את כולם שמחה גדולה. אמן, אמן, הלוואי. הרבנית, תודה רבה רבה. שבת שלום. טוב, מה, עכשיו שיר? אני אשמח. כן, האמת שיש הרבה שירים, אבל אני מאוד אוהב את השיר הזה. אני בטוח שגם המאזינים, שהמסר שלו הוא חזק מאוד, את יודעת, אין עוד מלבדו, זה הדבר. אגב, יש סגולה מאוד מאוד מיוחדת של האין עוד מלבדו. טוב, נספר לך על זה אחר כך, משהו מאוד מאוד...